בפרשת פנחס חוזרת התורה על הסיפור שקרה עם זמרי בן סלו והשכר שקיבל פנחס. ושם כתוב כך: ושם איש ישראל המוכה אשר הוכה את המדיינית, זמרי בן סלו, נשיא בית אב לשמעוני. רש"י: במקום שייחס הצדיק לשבח, ייחס את הרשע לגנאי. ולא ידוע שרש"י תמיד עונה לאיזה שאלה. מה היה קשה לרש"י? התשובה היא זאת. בפרשה הקודמת: והנה איש מבני ישראל בא ויקרב אל אחיו את המדיינית לעיני משה ולעיני כל הדת ומורחים, ויבוא אחר איש ישראל, מספר את התורה, ויתקור את שניהם. הוא נשאר אנונימי, השם שלו לא מוזכר בכלל, איש ישראל. אם כן, למה עכשיו כן כתוב השם שלו? ושם ישראל המוכה אשר הוכה את המדיינית, זמרי בן סלו, נשיא בית אב לשמעוני. למה כאן חשפו את השם שלו? אז רש"י אומר, בגלל שכאן כתוב פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, את כל הייחוס שלו, לכן כתוב גם כאן. שם כתוב אבל גם: וירא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן ויקם מכוח העדה. בכל אופן, השאלה ברורה. הייתי כאן הערה מאוד מאוד מעניינת שכתב החתם סופר: נראה לי באמת שם רשעים ירקף. באמת לא צריך לשבח את הרשעים, כמו שכתוב במשלי פרק י', זכר צדיק לברכה ושם רשעים ירקף. אבל אומר החתם סופר: אחרי כן יתקדש שם שמיים על ידו, הזכירו הכתוב. בתחילה, בשעת המעשה, הוא עשה מעשה של גנאי. התורה אף פעם לא כותבת אדם שעשה דברים רעים. מקושש עצים, אדם היה מקושש עצים, כתוב מי זה לו? התורה הסתירה אותו, העלימה אותו לדורי דורות, שלא יחרט שמו לדיראון. וכך גם כאן, אותו אדם שעשה מה שעשה, הוסתר השם. אבל אחר כך מה קרה? אחר שבא פנחס והרג אותו, ואומרים חז"ל 12 ניסים נעשו לפנחס באותו היום, 12 ניסים. ואומר רש"י: ויראו כולם שלא לחינם הרגם, בהרבה ניסים נעשו, 12 ניסים נעשו לו, ומילא נתקדש שם שמיים. למרות שהוא עשה מעשה קשה, חמור, וגרם לפורענות ולמגפה, אבל בסופו של דבר מהמעשה נתקדש שם שמיים, אומר חתם סופר. אז מזכירים את השם שלו. הוא ממשיך: על דרך שאמרו זיכרונם לברכה מבני בניו של המן, לימדו תורה בבני ברק. גמרא במסכת גיטין בדף נ"ז עמוד ב'. מבני בניו של המן לימדו תורה בבני ברק, מבני בניו של סיסרא לימדו תינוקות בירושלים, מבני בניו של סנחריב לומדו תורה ברבים, מעייני ושמעיה ואבטליון. ובגמרא בסנהדרין נזכר אותו דבר. אלא ששם יש תוספת:
אף מבני בניו של אותו רשע נבוכדנצר, ביקש הקדוש ברוך הוא להכניסם תחת כנפי השכינה. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי שהחריב את בנך ושרף את היכלך תכניס תחת כנפי השכינה? אז לכן מבני בניו לא יתגייר אף אחד. הצעה הקדוש ברוך הוא אומר רש"י שם, שגם מבני בניו תהיה שייכות לעם ישראל, תהיה קדושה. מלאכי השרת התנגדו וכך זה יתקבל. מה פירושם של דברים? אומר החתם סופר, בגלל שעל ידם התקדש שם שמיים. מה פירוש הדבר? סנחריב הלא בא לחסל את עם ישראל, והשמיע דברי חירוף וגידוף, יראו בפנים, דברים מאוד מאוד קשים. אבל בסך הכל מה שקרה בסוף, כשבא מלאך ועיקה, כשכל צבאו לא קמו, מיליונים של אנשים, והתפרסם בכל העולם, הוא לבד הצליח לברוח, לחזור הביתה, והרגו אותו הבנים שלו. התקדש שם שמיים בכל העולם. שחזקיהו המלך, שעבד את השם, שלא היה לו כלל צבא, אמר לקדוש ברוך הוא, אני הולך לישון ואתה תילחם את המלחמה שלי. וכולם מתו. הלא התקדש שם שמיים באופן שלא היה בכל ההיסטוריה. ובזכות זה, זכה שבבני בניו של סנחריב לימדו תורה. מי זה? שמעיה ואפתליה. מי זה שמעיה ואפתליה? רבותיו של הלל. בפתח עיניים הביא בשם הרשבץ, אף על פי שלנשיאות צריך שיהיה אבי ואמו מישראל. שאני אחי שלא היה דוגמתם בישראל. וכמו שראינו בפסחים, הלל שידע את הידיעה הזאת, מה דינו של קורבן פסח, בשבת, משמעיה ואפתליה למד. והם היו מבני בניו של סנחריב. בזכות מה זכה לכך? שנתקדש על ידו שם שמיים. אף על פי שלא הייתה לו כוונה, אלא בדיוק להפך. מבני בניו של המן, לימדו תורה בבני ברק. ומן, אומרת הגמרא, מן הוא? רב שמואל בר שילת. שהגמרא אומרת על רב שמואל בר שילת שלא היה מלמד תינוקות כמוהו. היה כל כולו העברת התורה ונתינת התורה. רואים מכאן יסוד גדול מאוד. מסופר בגמרא במסכת תענית ככה. כשביקש טוריאנוס להרוג את לוליאנוס ואת פפוס אחיו בלודקיה, אמר להם, אם מעמו של חנניה, מישאל ועזריה אתם, יבוא אלוקיכם ויצילכם מידי. כדרך שיציל חנניה, מישאל ועזריה מיד נבוכדנצר. ככה הוא התריס. אמרו לו, חנניה, מישאל ועזריה צדיקים גמורים היו, ורואים לעשות להם נס. שתיים, נבוכדנצר מלך הגון היה, וראוי לעשות נס על ידו. ואותו רשע, אדיוט הוא, אינו ראוי לעשות נס על ידו. רואים בחז"ל שני דברים. אחד כולנו יודעים, אחד כולנו מבינים, שכדי שיעשה לאדם נס לא צדיק. אמרו, אנחנו לא בדרגה של חנניה, מישאל ועזריה, אז לא, לא יהיה לנו נס. אנחנו לא מצפים לנס כזה. חנניה, מישאל ועזריה, יחיד הדור היום. עד כאן כולנו מבינים.
אבל כתוב כאן בחז"ל עוד דבר. גם הרשע, גם הרשע הגדול, צריך זכות מיוחדת שעל ידו יעשה הנס. הם אמרו לו, אתה איש פשוט, אין לך זכויות, זאת סיבה נוספת שלא היה לו נס. הווה אומר, גם אם הקדוש ברוך הוא ירצה להציל אותם, הוא יציל אותם בדרך הטבע ולא בדרך נס. יש לקדוש ברוך הוא שתי דרכים להציל אדם שלא מגיע לו למות, ושתי דרכים הם אין ספור, הלא הוא כל יכול. דרך אחת להציל את האדם בדרך הטבע, בהרבה דרכים בדרך הטבע, לב מלאכים וחוסדים ביד השם. הוא התחרט, הוא לא הסכים, באו, הציעו לו כסף, החלפת שבויים, הרבה דרכים, דרך הטבע. יש דרך להציל את הצדיק בדרך נס. כלומר, אותו אדם שצריך להינצל כרגע, שתי דרכים לפניו יתברך. או בדרך נס, או בדרך הטבע. כדי שזה יהיה בדרך של נס, צריך גם הרשע זכויות. אם יש לרשע זכויות מסוימות, יסובב השם יתברך שההצלה תהיה בדרך נס ויתקדש שם שמיים על ידו. ואז בבוא היום הוא יזכה לתיקון שיכול להיכנס לעם ישראל. מבני בניו של סיסרא, אותו מלך רשע שרדה בעם ישראל, למדו תורה. למה? כי על ידו התקדש שם שמיים. הוא בא להילחם וברק ודבורה הנביאה נלחמו בו ומחצו אותו. ואנחנו רואים בשירת דבורה את הניסים הגדולים שהיו שם, ניסים גדולים. אם הוא זכה שעל ידו נעשו ניסים, על ידו נתקדש שם שמיים, יש לו כבר אחר כך בבוא היום זכות להיכנס לכלל ישראל. הכלל ישראל תכליתו זה לקדש שם שמיים. עם זו יצא אותי תהילתי יספר. כל התכלית של בריאת עם ישראל זה לקדש שם שמיים. עכשיו אם הרשע הזה אין לו זכות, ההצלה מתבצעת בדרך הטבע. זה מה שהם אמרו לטוריאנוס. אנחנו איננו מצפים לנס מכיוון שאנחנו לא צדיקים כאלה, ואתה גם כן לא איש שראוי שדרכך ועל ידך ובזרתך יעשה נס. זה כאן החידוש הגדול. זה כאן החידוש, זה מה שחתם סופר. למה הוא הוזכר עכשיו שמו? מכיוון שלדות למעשה נתקדש שם שמיים. על ידו נעשו 12 ניסים. על ידו נתכהן פנחס. ומכיוון שנתקדש שם שמיים, יש לו תיקון, השם שלו מוזכר בתורה. שהשם שלו מוזכר בתורה, זה כבר התיקון, תיקון גדול. ואותו דבר אנחנו מוצאים שהבן הקטן אמר לאנטיוכוס בסיפור של חנה ושבעת בניה, אין לך זכות שלדך ינס, לכן אני לא אנצל. כדי שבאמצעות אדם מסוים יתגלה שמו יתברך, יתגלה שמו יתברך, יתפרסם, יתרבה כבוד שמיים, הוא צריך לזכות מסוימת. אם אין לו זכות זה לא יתבצע. ומה פירוש שנבוכדנצר מלך הגון היה, לכן נעשה נס על ידו?
בגמרא מסופר שלמעשה נבוכדנצר לא רצה לכבוש את ירושלים. ממש לא רצה. הוא פחד. הוא פחד מאוד. מסופר בגמרא, אמר אולה, סנהדרין צדיק ו' ב', עמון ומואב, הם שלחו לנבוכדנצר, תבוא לכבוש את ירושלים. אמר מסתפינה, אני פוחד, דלא ליעבדו לי כי דעבדו בקמי. אני זוכר בדיוק מה קרה לסנחריב. אני פוחד מהאלוקים של היהודים. הוא יעשה לי מה שהוא עשה לסנחריב. חסל אותו עם כל הצבא. מלך הגון היה. פירושו הייתה בו עירת שמיים. הוא היה קורקטי. ובמדרש תהילים, מזמור עין תת, אמר רבי לוי, 18 שנה הייתה בת כל מחרזת לתוך ביתו של אותו רשע, נבוכדנצר, עבדה בישה, סק וחרוב בית הדמרח, דבני מרח לא שמין לה, לך תחריב את המקדש של בורא עולם, כי הבנים שלו לא שומעים בקולו. היה מתיירא לעלות. שהיה יודע מה הגיע לסנחריב מחזקיה, ולא היה מאמין שהקדוש ברוך הוא מחריב את ירושלים, שנאמר באיכה פרק ד', לא האמינו מלכי ארץ. קיצור, הוא לא רצה. 18 שנה, למרות שבת כל דווקא לו בדלת, אמר אני פוחת, הייתה בו עירת שמיים. מלך הגון היה, הייתה בו עירת שמיים. זכה שעל ידו נעשה נס עם חנניה, מישאל ועזריה, ונתקדש שם שמיים. לכן הקדוש ברוך הוא רצה מבני בניו גם להביא לעם ישראל. מלאכי השרת עשו זעקה, עד כדי כך? עד כדי כך? לא נתנו. מידת הדין לא נתנה. וכאן יש בגמרא בעריכות את כל מערכת הוויכוחים שהיה לו עם אנשי עמון ומואב. אמרו לו ככה, אמר להם ככה, אמרו לו ככה, אמרו לו ככה, אמר להם ככה, לחצו, הפצירו, ננדו, והוא התנגד. ועל כל טענה שלילית הסבירו לו מה פתאום, עד ש, 18 שנה, עד שבא לכבוש את ירושלים. וכך מסופק בגמרא במסכת גיטין. בדף נ"ו עמוד ראשון. שלחו את נירון קיסר להילחם בירושלים, להחריב אותה. נירון קיסר עשה ניחושים. כי כעת אישה דגירה למזרח, אתה בירושלים. מערב, אתה בירושלים. ארבע רוחות צמא בירושלים. זה רק חיצים, והחיצים כולם עפו לכיוון ירושלים. אמר לינוקה, פסוק לי פסוקך, נתתי את מתי באדום ביד עמי ישראל. שאל ילד, פסוק לי פסוקך, אמר לו פסוק מיחזקאל, ונתתי את מתי באדום ביד עמי ישראל, ועשו באדום כאפי וכחמתי, וידעו את דקמתי נאום השם.
כשהקדוש ברוך הוא אומר שהוא ינקום נקמה באדום. עשה נירון קיסר, רגע, חושבים. נכון, יש לו סימנים מהשמיים שצריכים להחריב את ירושלים. והיא תיפול בידו. כל החיצים מראים את זה. אבל מה אמר לו הילד? בסוף תבוא חשבונית. בסוף תבוא חשבונית, יבוא יום נקם ושילם. אמר נירון קיסר, אחד הקיסרים המפורסמים ביותר של רומא, נירון קיסר, פורסם. אמר, קודשו בריחו, הוא בא אליך רובי ביתה. כזה שהוא רוצה להחריב את הבית שלו. הוא בא אלי חיפור ידי באו גברה, בסוף הוא יעשה איתי כפרות, לגב את הידיים שלו עליי, אומרים, אני אעשה לו את העבודה הזאת? לא, מה פתאום. הוא צריך איזה מישהו שעשה לו את העבודה הזאת, יחריב את בית המקדש, ואחרי זה יגיש לו את החשבון, לא מצא את הבן אדם. ערק ואזל ויגייר. ברח, אני לרומא לא חוזר, הוא לא יכול לחזור, שלחו אותו ללחם. והשמיים מראים שהמלחמה תלך. הגיע הזמן להחריב את ירושלים. הוא יכול לחזור עטור ניצחון. כבש את ירושלים, עיר המפורסמת, מרדה ברומא. אבל הוא עשה את החשבון. נכון אני נצח. מה יהיה הסוף? יש דין ויש דיין. יש יום נקם ושילם. סוף גנב לתליה. אני רוצה. שאלוקים ימצא לו מישהו אחר שעשה לו את העבודה. בזכות זה הוא זכה להתגייר. ונפק מיני רבי מאיר. נפק מיני רבי מאיר. רבי מאיר היה בן של גרים. צאצא של נירון קיסר. נפק מיני רבי מאיר. היות שהוא עזב את המלכות. ויתר על כיבוש ירושלים. הייתה בו נקודת האמת. נתקדש שם שמיים. הייתה בו נקודת האמת. זכה שיצא ממנו רבי מאיר. גדול חכמי דורו. שאיר עיני חכמים בהלכה, שאין חכמים כלל יכולים לרד לסוף דעתו. נפק מן רבי מאיר. קודשא בריחו בא אליך רובי ביתה. הוא רוצה שמישהו יחריב לו את הבית. ואחרי זה, בא אליך פורי ידי באו גברה, הוא ינגף את הידיים שלו עליי. אני אשלם את החשבון? לא, ברח. הייתה בו נקודת האמת. ומתוך שהייתה בו נקודת האמת, זכה להתחבר לעם האמת. זכה שמבני בניו תצא תורת אמת. הכל מחושבן. הכל מדוקדק. הכל.